שלום לכולם, כאן אורי מאיר צ'יזיק ואנחנו בפודקאסט שלי שעת סיפור. פודקאסט בו אני מביא בכל פרק טקסט אחד מהספרייה שלי, הספרייה של המרכז להנהגת הבריאות, מספר עליו ומקריא אותו. היום אנחנו בפרק ה-38 בפודקאסט שלי, ואנחנו נקריא היום פרק קצר מתוך הספר ביות הצמחים וראשית החקלאות במזרח הקרוב. ספר שאני מאוד אוהב, הוא, מאוד, הוא ספר לימוד מאוד חשוב, הוא, הוא, הוא לא כל כך ספר, הוא לא פרוזה, הוא יותר ספר לימוד. ביות הצמחים בראשית החקלאות במזרח הקרוב. הספר יצא בהוצאת רסלינג, וכתבו אותו אבי גופר ושחל אבו. אבי גופר הוא ארכיאולוג מאוניברסיטת תל אביב, שחוקר מזה שנים את התקופה הנאוליתית ואת נושא ראשית החקלאות באזורנו. ושחל אבו הוא אגרונום מהפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית, אשר עוסק מזה שנים בגידולי תבואות, בעיקר בחמצה. חומוס, יש לו מחקרים סופר מעניינים על חומוס. ספר מרתק בכל מי שמתעניין בתהליכי ביוט של צמחים, חקלאות מסורתית ועניינים כאלו. הספר יצא בשנת 2016, הוא ספר די חדש. הוא עושה, כי אני אקריא לכם קצת מהתוכן עניינים, מהי המהפכה החקלאית, ובין לקטים צעדים לחקלאים במזרח הקרוב, קצת רקע ארכיאולוגי, בסיס תיאורטי, נופי הצומח של השר הפורה, ההבדל בין צמחי בר לצמחי תרבות, ועוד, ועוד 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 דברים סופר מעניינים. צריך לדעת, שוב פעם, זה ספר לימוד. מה שמדהים ומגניב בספר הזה, זה שבסוף כל פרק יש חלק שבו... אני אגיע לזה שנייה, שבו יש קיצור, של סיכום, מה שנקרא, של העניינים המרכזיים. סיכום קל של העניינים המרכזיים. היה לי קשה לבחור איזה פרק או ראש פרק קצר להקריא לכם, כי באמת הכל פה מעניין אותי. אבל בחרתי דווקא משהו שמעסיק אותי בחודשים האחרונים, והוא החקלאות מסורתית מול חקלאות. מודרנית, זה הפרק השישי. זה פרק שבעיניי הוא מאוד חשוב. הרבה, הרבה אני עוסק בהבדלים בין צמחיית הבר אצל הלקטים צעדים ותרבות של צמחים, אבל פחות אנחנו עוסקים במה שהייתה החקלאות המסורתית מול החקלאות שאנחנו מכירים היום, החקלאות המודרנית. ואנחנו עדיין קיימת, למרות שרוב החקלאות שאנחנו רואים סביבנו היא חקלאות סופר מודרנית ואינטנסיבית, אפשר לקרוא לה, תעשייתית, טייקונית, יש כל מיני שמות, עדיין אפשר לראות בסביבתנו חקלאים שעושים חקלאות מסורתית, רב גידולית, שמשתמשים בטכניקות מסורתיות, ואולי הכי חשוב שהכוונה שלהם היא שונה, וזה מה שאנחנו נראה, לי, נראה בפרק המעניין הזה. אז נראה לי שאנחנו ברשותכם נגלוש ישר לעניין. אני מקריא פרק שישי, חקלאות מסורתית מול חקלאות מודרנית. כדי להבין טוב יותר את המושג סינדרומביות, פה יש פרשנות לסינדרומביות, אוסף התכונות שמבדיל צמחי בר מצמחי תרבות. אוקיי, זה סינדרומביות. יש לבחון את ההבדלים בין בתי גידול טבעיים שאוכלוסיות צמחי בר מתקיימות בהם, לבין שדה חקלאי. בדרך כלל גידול צמחים בהקשר, בהקשר חקלאי כרוך בפעולות שנועדו להבטיח את יבול הצמחים. פעולות אלו, בסוגריים ממשק, כוללות עיבודים שמערערים את פרופיל הקרקע על ידי חריש, שמטרתו עברור הקרקע, הכנתה לזריעה והשמדת הסביב. החקלאי גם מגן על שדה ועל יבולו ולכן נוקט אמצעי הגנה, לדוגמה גידור שיקטינו ככל האפשר נזק שנגרם מראייה של חיות בר, ומאוחר יותר של עדרים מבויתים. לעתים הפעילות והצימוח בשדה החקלאים מתרחשים בעונתיות שונה מפעילותן של אוכלוסיות צמחי הבר. לדוגמה, באקלים ים תיכוני נביטת דגני בר מתחילה מיד לאחר גשמי הסתיו הראשונים. בדרום הלבנט הלבנ, באוקטובר ובצפונו לעתים מוקדם יותר. ואולם, בהיעדר מכון, לא ניתן לפלוח קרקע שאינה חולית, לחרוש, לפני הרטבה מלאה בתחילת החורף, ולכן בדרך כלל, באזורנו, לא יכלו הפלאחים שעבדו בשיטות מסורתיות, לזרוע לפני חודש דצמבר. בדומה לזה, לעיתים הממשק כולל גידול מחוץ לעונה ממש, כמו זריעה של חמצה באביב, שעוד נדבר בה בהמשך. חומוס בדרך כלל ישאף החקלאי להקטין את התחרות על מים ועל משאבים בין הגידול לבין עשבי בר, ולכן יזרע את הגידול התרבותי בצפיפות גדולה יחסית, והשתדל להשמיד עשבים. הגידול הצפוף של צמחים דומים ולעיתים זהים מבחינה גנטית, באותו שדה, הוא כר נוח להתפשטות מגפות של פגעים ומזיקים, תופעה שלרוב אינה נצפית באוכלוסיות בר, ושל הטרוגניות, מגוון, ההטרוגניות הרבה שלהן, הן מבחינת מגוון המינים והן מבחינת המגוון הגנטי של כל אחד מהמינים אשר שוכנים יחד בבית הגידול. מאוחר יותר, ברצף ההיסטורי של התפתחות החקלאות, החקלאות, יופיעו השקיה ודישון כפעילויות נוספות שמייחדות את הסביבה החקלאית ומבדילות אותה משטחים טבעיים. בעצם פה הם מתארים בהתחלה, אני פה עושה עצירה קטנה, את כל התהליך של מה אנחנו יוצרים כדי לאפשר אה, לעצמנו את החקלאות, מה, מה החקלאי עושה, איך זה משפיע, וגם איך זה משפיע אה, לרעה, זאת אומרת, איך זה הופך, ברגע שהתחלנו לגדל את הצמחים שלנו בשדות, זה הופך אותם כמובן, בגלל אה, שיש פחות מגוון, ליותר פגיעים. מכיוון שאין בידינו עדויות ישירות לפעילות של החקלאים הראשונים בתקופה הנאוליתית, לא ניתן למעשה לאפיין את הסביבה החקלאית שהייתה הזירה לביות הצמחים. משום כך, בקרב העוסקים בתחום ניכרת נטייה להתעמק במערכות של, במערכות של חקלאות מסורתית, שכן מערכות כאלו נחשבות לחוליה הקרובה ביותר מבחינת אופי הממשק לחקלאות ה"ראשונית" בגרשיים. מערכות של חקלאות מסורתית היו נפוצות מאוד בעולמנו בכל היבשות המיושבות עד לראשית המאה ה-20, אולם בעקבות המודרניזציה הדרמטית באותה מאה, התפתחות מערכות התחבורה הבינלאומיות והגלובליזציה בעשורים האחרונים, מערכות החקלאות המסורתית הולכות ומתנוונות באזורים שונים בעולם, וכיום בלתי אפשרי לראותן כמו שהתקיימו בעבר. לבד ממסעות לאזורים נידחים במרכז אסיה, בדרום אמריקה ובאפריקה, שגם בהם ניתן לראות תמונה חלקית ומנוונת בלבד, עומדים לראשותינו מקורות ספרותיים שתייעדו מערכות כאלו. אלו, לדוגמה, ספרו של יצחק אלעזרי וילקנסקי, משק הפלאח, שתייר את הכלכלה ואת החקלאות של הפלאחים הערבים בארץ ישראל בראשית המאה ה-20, בטרם הושפעו ממפעל ההתיישבות העברי. ניתן לקבל מושג כלשהו על האופן שבו השפיעה המודרניזציה על הנוף ועל החקלאות המתקיימת בו מתוך התבוננות בנופי יהודה ושומרון ובאזורים אחרים בישראל וברחבי אגן הים התיכון. טרסות, שהן מדרגות חקלאיות אופייניות לאזורים ההריים בכל העולם, הן מרכיב חשוב ביותר בתשתית הפיזית של החקלאות המסורתית. חשיבותן מתבטאת במניעת סחף הקרקע, ובכך שהן מאפשרות עיבוד, שתילה וזריעה על מדרונות. הטרסות מאפשרות להפוך שטח מדרוני לרצף של שטחים קטנים ואופקיים, שנוח יחסית לאבדם, וקל יחסית לנוע בהם. בדרך כלל טרסות אלו בנויות בנייה יבשה, ללא מלט, ודורשות תחזוקה מתמדת בעבודת כפיים, שאם לא כן, יתמוטטו והקרקע תיסחף. ואומנם בשנים האחרונות, בעיקר בשל ירידת הרווחיות של החקלאות לעומת חלופות תעסוקתיות אחרות, ניתן לראות טרסות נטושות, שמתחילות להתמוטט באזורים רבים בגליל, ביהודה ושומרון, ודומה למה שקרה בפרוזדור ירושלים לפני כמה עשורים. בד בבד, בכמה מאזורים אלו ניתן לראות בנייה של טרסות חדשות בעזרת כלים מכניים, שמייצבים את הקרקע על מדרונות בעזרת הצבת גושי אבן ענקיים, ויוצרים יחידות שניתנות לאיבוד בטרקטורים במקומן של הטרסות, הטרסות המסורתיות הצרות, שבהם אפשרי רק איבוד ידני או בעזרת בהמות עבודה. הדינמיקה של המערכות החקלאיות ושל הנופים בחלקי העולם השונים קשורה קשר הדוק למידת השפעתם של השינויים החברתיים והכלכליים ולמהירותם, שהואצה מאוד במאה השנים האחרונות. כמובן שחקלאות מסורתית התקיימה גם באזורים מישוריים יחסית או בעמקים רחבים, ולא רק על מדרונות מדורגים. באזורים כאלו השתמשו החקלאים באבנים שסיכלו משדותיהם לסימון גבולות החלקות, גידור, או לבניית שומרות ומתקנים אחרים. בישראל ניתן לראות את שרידי המערכות המישוריות האלה בעמק בית נטופה שבגליל התחתון או בגליל המערבי. על מנת להבין את המערכות של החקלאות המסורתית, נערוך השוואה בינה, החקלאות המסורתית, ובין החקלאות המודרנית, כפי שאנו מכירים אותה כיום במדינות המתועסות. יש פה טבלה, אני, אני מספר לכם, על ההבדלים בין, המערכות, בין מערכות החקלאות המסורתית למערכות חקלאות מודרנית, אנחנו נחזור אליה אולי בהמשך. אנחנו נמשיך בטקסט ואז נחזור לטבלה. בחקלאות המודרנית חשוב להשיג יבולים גבולים, גבוהים. בסוגריים יעילות כלכלית כדי להבטיח רווח לחקלאי. לעומת זאת במערכת של חקלאות מסורתית החשיבות אינה ליבולים גבוהים דווקא אלא ליבול יציב ואפילו אם הוא נמוך יחסית כל השנה. הבדל זה בין המערכת המודרנית לבין המערכות המסורתיות הוא יסודי וחשוב ביותר ולכן נרחיב בו מעט. שנת שפע שבה השדות מניבים יבולי C, היא תופעה אזורית, ולכן בכל קהילות החקלאים הסמוכות צפו יבול רב. בהיעדר תשתיות לאחסון יעיל וארוך טווח או לשינוע התוצרת, ובידי שווקי יעד רחוקים, אין חפץ ביבול הרב, ולכן סביר שבין הנהנים משפע התבואות יהיו עכברים ומזיקי מחסן אחרים, שאוכלוסיותיהם תגדלנה. דומה לכך, גם שנת בצורת היא תופעה אזורית, שפוגעת לא רק בחקלאי הבודד, אלא בכל שכניו, ולכן אין למעשה על מי להסתמך לצורך סיוע, ולרוב התוצאה עלולה להיות מחסור במזון, ולעיתים רעב שגורם לעלייה בתמותת זקנים, חולים ותינוקות. לכן, יציבות היבולים משנה לשנה היא בעלת חשיבות מכרעת. כידוע לכל, באקלים הים-תיכוני אין עונד גשמים אחת דומה לרעותה. וברצף הרב-שנתי חולפות עונות ברוכות, ממוצעות ושכונות בתדירות משתנה. כך, במערכות המסורתיות המסור... עודפי היבול המתונים משנות הברכה המעטות הם שמגשרים על פערי הייצור ומאפשרים קיום גם בשנות בצורת. בשל השאיפה למקסימיזציה בחקלאות המודרנית, יש יתרון לשטחים גדולים ואחידים. ולהתמחות במגוון מועט של גידולים. במערכת המסורתית יש יתרון למגוון גידולים, ולעיתים גם לטיפוסים שונים מכל גידול לשימושים שונים. לדוגמה זן חיטה לקמח וזן אחד לבורגול, שמבטיח אספקה מקומית יציבה. מגוון גידולים בעלי פרופיל עונתי שונה מאפשר לחקלאי לרווח את העונות הבוערות, ובכך לנהל ביעילות את העבודה במשקום. כך ניתן להבין את התמריץ לכלול תבואות קיץ וחורף בסך, בסל הגידולים. לדוגמה במזרח הקרוב מגלים חיטה ושעורה שנזרעות בחורף ונקצרות ביוני, וסורגום שהוא דגן כיציא הנזרע במרס. בזמן שנדרשת עבודה מעטה בשדות, בשדות החיטה והשעורה, ונקצר אחרי קציר תבואות החורף. בדומה לכך בממשק המסורתי נזרעה החמצה לאחר עיקר גשמי החורף, ונקצרה לאחר סיום קציר השעורה והחיטה. נציין כי רוב תבואות הקיץ לא בויתו במזרח הקרוב, אלא באזורי עולם אחרים, לדוגמה הסורג ומוצר באפריקה או התירס שמולדתו במקסיקו. על סיבות אפשריות לתופעה זו נרחיב להלן בפרק שעוסק בבחירת מיני הצמחים המועמדים לביות. החקלאות המודרנית מתבססת ככל האפשר על מיכון, ולעומתה המערכת המסורתית מתבססת על עבודת ידיים, ובתקופות מאוחרות יותר על חיות משק. כיוון שכך, מובן שהחקלאות המודרנית היא עתירת תשומות ודורשת תשתיות. לעיתים קרובות החקלאות המודרנית, שהיא אחד ממופעי הגלובליזציה של העשורים האחרונים, יוצרת מצבים שגובלים באבסורד, או שיכולים להתקיים רק בתנאים של סבסוד כבד. לדוגמה, גידול זירי ליפטית שמגדלים להפקת שמן קנולה באוסטרליה, שינוע הזרעים לסין באוניות צובר, והשבת חלק מזירי, מז, מזערי מהתוצרת הארוזה לשיווק קמעונאי באוסטרליה. זאת מכיוון שהאוסטרלים אינם זקוקים למרבית יבול הליפטית שלהם, וכך גם יבול החיטה, השרורה, הדשים והחומוס, ולעיתים אף אינם טורחים לבנות מפעלים מקומיים לעיבוד התוצרת. בדרך דומה, אוסטרליה מייצאת אפרות ברזל ואינה מפיקה את הערך המוסף שמתלווה לייצור פלדה, שמתבצע במדינות אחרות שבהן יש כוח אדם זול ובשפע. לעומת זאת, החקלאות המסורתית אינה נצרכת לתשתיות ומתקיימת אגב שימוש במינימום תשומות. לעיתים החקלאות המודרנית מתאימה את הסביבה החקלאית לגידול, הדליה או חממות, בקרת טמפרטורה ואורך יום, לעומתה, במערכת מסורתית, בדרך כלל, מתאימים את הגידול לסביבה. בסתירה לכאורה לנאמר קודם, מובן שבניית טרסות, זכרים, ממגורות ואמות מים היא פעולה שמתאימה את הסביבה, בדרך כלל בהשקעה עבודה עצומה ובתחזוקה מתמשכת על פני אלפי שנים, אך בדרך כלל, הדבר לא נעשה לצורך גידול ספציפי, אלא על מנת לאפשר חקלאות בכלל. וואו, אני רוצה לחזור. מערכת הגיעה, לעיתים החקלאות המודרנית מתאימה את הסביבה החקלאית לגידול. אוקיי? אנחנו בחקלאות המודרנית הרבה פעמים מנסים לשנות את הסביבה כדי להתאים אותה לגידול. ובחקלאות המסורתית בדרך כלל מתאימים את הגידול לסביבה. שוב פעם, ההבדל בין החקלאות המסורתית לחקלאות המודרנית הוא במערכת היחסים שלנו עם הסביבה. פה אנחנו מנסים... לשנות את הסביבה, ופה ב, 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 בחקלאות המסורתית אנחנו מנסים להתאים את עצמנו לסביבה. זאת תופעה מאוד מעניינת של התפתחות היחסים שלנו עם הטבע. במקום שבו היינו שווי ערך, מה שנקרא, כלקטים צעדים, אנחנו והטבע, הבנו שצריך לתת לסביבה להתקיים לצידנו וחיינו במשותף, לחקלאות מסורתית שבה אנחנו מתחשבים בסביבה בגידול שלנו, עדיין אנחנו מפעילים על הסביבה מניפולציה אבל מתחשבים בסביבה, לחקלאות מודרנית שבה אנחנו מנסים לשנות את הסביבה. מרתק, אני, אני אחזור לטבלה ואז נעשה את הסיכום. בטבלה זה בחקלאות מסור, מסורתית יש עדיפות ליבול יציב מול חקלאות מודרנית שבה יש יתרון למקסימיזציה למקס, של היבול. בחקלאות מסורתית יש יתרון למגוון גידולים בשטחים קטנים ובחקלאות מודרנית התמחות בגידולים מועטים ביחידות שטח גדולות. בחקלאות מסורתית יש זנים מגוונים, פוליקולטורה, מה שאנחנו קוראים חקלאות רב גידולית, מול זנים אחידים מבחינה גנטית, מונוקולטורה, חקלאות חד גידולית בחקלאות המודרנית. בחקלאות המסורתית מתבססת על עבודת ידיים או על בעלי חיים והחקלאות המודרנית עתירת מיכון ככל האפשר. החקלאות המסורתית דורשת מינימום תשומות אתירת, והחקלאות המודרנית עתירה תשומות ובעיקר אנרגיה החקלאות המסורתית דורשת מינימום תשתיות והחקלאות המודרנית עתירה תשתיות ובעיקר תשתיות תחבורה והחקלאות המסורתית שתפקידה כלכלת קיום והחקלאות המודרנית שתפקידה תעשיית מזון או אני במילים שלי הייתי אומר שתפקידה של החקלאות המודרנית היא ההתייחסות לחקלאות לייצור סחורה ובחקלאות המסורתית הייצור, ההתייחסות לחקלאות אלו הוא ייצור של מזון ואולי זה ההבדל העיקרי. בסיכום שלהם יש שלושה סעיפים לסיכום ש, של הפרק הזה. כדי להבין את סדרום מביות יש לבחון את צמחי הבר מול הגידולים שמאפיינים מערכות של חקלאות מסורתית. לצורך בחינה זו עומדים לרשותנו מקורות אתנוגרפיים מגוונים, מגוון הגידולים לשימושים שונים ותכנון העבודה על פי עונות הוא מאפיין חשוב של מערכות אלו. סעיף שני, בחקלאות מסורתית יציבות היבול משנה לשנה חשובה יותר מהשגת יבול C, זה ההבדל התפיסתי הקיומי העמוק בינה ובין החקלאות המודרנית, אשר מקדשת את המקסימיזציה של היבול, דבר שמעיד עד כמה התרחקנו מכלכלת הקיום הבסיסית, או אני הייתי אומר מהאוכל שלנו. מקורות המזון שלנו. וסעיף שלישי, החקלאות המודרנית מודרכת על ידי שיקול, שיקולי רווח קצר טווח, ולרוב נדרשת לתשומות מרובות ולתשתיות יקרות. בדיעבד, לאחר פרקי זמן קצרים, עשרות שנים לכל היותר בעידן המודרני, לעיתים מתבררים הנזקים קצרי הטווח וארוכי הטווח, שגרמה החקלאות המודרנית לסביבה ואף לבריאותנו. מדהים. טוב, זה היה הפרק שעוסק ב... שכחתי את השם שלו עכשיו, בואו נחזור חקלאות מסורתית מול חקלאות מודרנית, מספרם של אבי גופר ושחל אבו, ביות הצמחים" ו"ראשית החקלאות במזרח הקרוב". זהו, סיימנו. מזמין אתכם לעקוב אחרי הפודקאסט וגם לעקוב אחריי ואחרי הפעילות של המרכז להנהגת הבריאות, גם ברשתות חברתיות וגם באתרים שלנו. אני... אורי מאיר צ'יזיק ואנחנו ניפגש בפרק הבא.